מה התפיסה המדינית-ביטחונית של גדעון סער, ראש מפלגת תקווה חדשה? האם הוא תומך במדינה אחת או שתיים בין הירדן לים? בשנה שעברה בראיון התקשורת, ציין סער כי הקמת מדינה פלסטינית בלב הארץ היא סכנה לעתיד ישראל. סער שיבח את תוכנית השלום של טראמפ וקרא להחיל באופן מיידי ריבונות על יהודה ושומרון, בקעת הירדן וצפון ים המלח. סער מגדיר את עצמו כאיש ימין, איש ארץ ישראל השלמה. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.